שלום חברים, ברוכים הבאים לערוץ של סרגי, ערוץ שמדבר על מערכת הפעלה מופלאה, לינוקס, שאני מסביר על כל מרכיביה החשובים שכל משתמש ברמה של משתמש מתחיל, בינוני ומתקדם חייב להכיר. מי שרוצה סתם להשתמש במערכת, מי שרוצה להפוך לסיסאדמין, מי שרוצה לעבוד בתחום הזה בהייטק. אז אני מביא לכם את הסדרת סרטונים שהכנתי עם תרגום לעברית, בדיבור בגובה העיניים. אני פתוח לשאלות, בבקשה תרשמו לי בתגובות שאלות. כמובן מה שאני מצפה מכם כתגובה, כמובן לייקים, דיסלייקים אם לא אהבתם, שוב בתגובות מה לא אהבתם. ובבקשה תרשמו לערוץ שלי על מנת לקבל עדכונים. לדוגמה הסרטון הזה הוא בנוי מכמה חלקים, כי פה נושא מאוד ארוך, וכדי לא, אתם יודעים, לא לשרוף אתכם, אז אני חילקתי אותו לפרקים. אני אצא פרקים האלה בכמה ימים. אז בואו נתחיל. הנושא הוא דיבור על איזשהו, לקרוא לזה מערכת מערכת ניהול של סרוויסים, של שירותים בתוך המערכת. כמו שאתם יודעים, בתוך כל מערכת הפעלה, גם Windows דרך אגב, יש שירותים מסוימים, שירותי דואר, שירותי עיבוד טקסט, שירותי כל מיני סקייג'ולרים, לדוגמה כל מיני דברים שאחד לא תלוי בשני, אבל כל אחד עובד בתזמון מסוים. כלומר, כל אחד נגיד בעלת מערכת, אחד עולה אחרי השני, יש תלות אחד בשני, נגיד ווב סרבר הוא תלוי בהעלאתו של כרטיס רשת בכלל, כן? שהוא תלוי בקבלת IP, ורק אז הוא יעלה ויהיה לו גמישות כלשהו. נגיד מערכת דאטאבייס היא תלויה בשירות אחר שחייב אותו. וכולי וכולי. לדוגמה גם NTP, Network Time Protocol, חייב שיהיה רשת. אז כל הדברים האלה בדיפולט מוגדרים במערכת, אבל יש מערכות מסוימות שמאגדות את כל הדברים האלה תחת ניהול אחד, תחת תוכנה אחת. יש כמה מערכות כאלה. אז אני אתמקד בסרטון הזה, בכמה סרטונים, בכמה פרקים, על מערכת אחד שאני עבדתי איתה, ואני מאמין בה, ועוד מעט אני אפרט קצת יותר עליה. אז ככה, בכל מערכת Operation System שרוצים לתחזק ולשלוט על כל מה שרץ עליה, עדיף שיהיה מערכת ששולטת על הסרוויסים, שירותים, ומערכת הפעלה שאתם הכנתם או שהולכים להכין. כדאי להכין את המערכת הזאת, מערכת ניהול הזאת. ישנם הרבה תוכנות לניהול צד שלישי שאפשר להשתמש בהם. יש כאלה שחינמים, יש כאלה דרך אגב לא חינמים. אני רוצה להתמקד במערכת אישית אני משתמש בה, בכמה מערכות שנמכרות ללקוחות אפילו של החברה שאני עובד בה ועבדתי בהם גם. שאני עובד וראיתי במוצרים של חברות אחרות. למערכת הזאת קוראים מונית, דרך אגב. זה נכון, דרך אגב, ראיתי את המערכת הזאת עובדת במוצרים שחברות אחרות מוכרות. חברה שלי כרגע שאני עובד בה, מוכרת את המערכות שהתוכנה הזאת מותקנת ומנהלת את הסרוויסים בה. ובכלל, המערכת הזאת מצאתי שהיא הכי אולטימטיבית והכי פשוטה. קלת משקל גם, היא לא כבדה מדי, היא רצה דרך אגב על מערכות הכי פשוטות והכי רדודות במשאבים, מבחינת ספייס, רם וכולי. יש אלטרנטיבות אחרות, יש באמת אלטרנטיבות אחרות. אם אתם רוצים לדעת על אלטרנטיבות אחרות, אז תרשמו לי בתגובות, אני כמובן אבדוק את הנושא ויעשה סרטון בנושא. אבל פה אנחנו נדבר על מונית, מערכת שאני עובד בה ואני מכיר אותה היטב, ולדעתי למשתמש היא ממש פשוטה, גם לקדפוק וגם לשימוש.
אצלי אנשים מפתחים, אנשי QA שלא הגיעו מעולם הווינדוס, הכירו אותם מאוד מהר והתרגלו מאוד מהר וזורמים איתם. האם במערכת הפעלה של לינוקס אין משהו מובנה? זו שאלה שכנראה מתעוררת אצלכם בראש ישר. התשובה היא כן. למערכות מאוד ישנות ישנם, יש מערכת מובנית שנקראת syswind, שכל הסרוויסים מוגדרים בה, כלומר איך סרוויס started, איך הוא stopped, פקודה שהוא מייצגת את הסטטוס של הסרוויס, reload, restart וכו'. במערכות החדשות זה עבר אופטימיזציה מטורפת. אני מדבר על אובונטו 18 ומעלה ודביאן 9 ומעלה. המערכת הזאת, מערכת ניהול הזאת נקראת System D. אני כנראה אעשה גם עליה סרטון. על syswind לא כל כך יש טעם, כי זה תכלס מערכות מאוד ישנות, וסיכוי שתתקלו בהם הוא יחסית יותר נמוך, כן? System D עברה שדרוג מ-syswind, אוקיי? והיא מכילה הרבה יותר פונקציונליות, אבל היא מסורבלת למשתמש המתחיל בטוח, הבינוני. גם אני לא הכרתי אף משתמש לינוקס בינוני שמכיר System D על בוריה. מה זה בינוני? בן אדם שעובד שנתיים פלוס עם מערכת הפעלה לינוקס לא כל כך מכיר את ה-System D. אני אגיד לו תכתוב לי סרוויס על בסיס System D, אז בספק שהוא יעשה את זה בצורה מאוד מאוד אופטימלית. אז בגלל זה לעזרה בעיה המונית. החסרות של המערכות האלה, כמו שאני מציין פה, הן מסורבלות לניהול, באמת מסורבלות. מערכות קשות יותר לקונפיגורציה, זה בהחלט. צריך להבין הדקויות ושדורשות ידע מעמיק. באמת, אם תעבדו במערכת הפעלה לינוקס מעל 2-3, אז בהחלט תוכלו לעשות ולהשתמש בסיסטם D ולא יהיה לכם צורך במונית. אבל שוב, מה היעד של המערכת שלכם? האם רק אתם ואנשים ברמות כמוכם הולכים לעבוד עם הדברים האלה? אם התשובה היא לא, אלא אנשים עם ידע של משתמש פשוט, אז לעזרה באות מערכות האלה כמו מונית או מערכות מקבילות לה, שאנחנו ניגע בהן היום. אז ככה, מה המונית נותן לנו כמתכנתי מערכת ומשתמשי מערכת? התקנה פשוטה, זה באמת piece of cake. קונפיגורציה לא מסורבלת בכלל, שימוש על ידי משתמשים קל מאוד. כמו שאמרתי לכם, אפשר ללמד בן אדם שבא לא מעולם הלינוקס יחסית בעשרות פקודות, הוא יודע לעשות דברים הכי חשובים ביותר. אז בואו נתחיל. תיאור של כל פונקציונליות שמונית יכולה לבצע. אז ככה, המונית עצמה, דרך אגב מאחורי המונית עומדת חברה שמוכרת שירותים, אבל האג'נט שנמצאים בכל המערכות הוא חינמי, ואתם יכולים להוריד ולהתקין אותו. אבל חברה לא פיתחה את זה רק לניהול הסרוויסים, כי אז כנראה לא היו כל כך קונים אותה. כלומר קונים את השירותיה. אז היא פיתחה הרבה דברים מעבר. אז מה בעצם התוכנת מונית יכולה לתת? סרוויס מוניטורינג, כלומר ניטור של הסרוויסים. מונית בראש ובראשונה נוצרה על מנת לעקוב אחר סרוויסים, שירותים ומצבם. זה אומר שהוא יכול לזהות שסרוויס נפל או שנתקע ולהגיב בהתאם. ריסורס מוניטורינג, כלומר למונית יש יכולת מעקב אחרי ריסורסים פנימיים של המכונה, כלומר שאליה הוא רץ. מדובר למצבים של זיכרון גדול, שימוש בזיכרון גדול, שימוש בדיסק ורמת עומס על המערכת. תגובת התוכנה יכול להיות ביצוע ריצת סקריפט כלשהו, שליחת התראה כלשהי ועוד דברים אחרים. כלומר, הריסורס מוניטורינג אתם יכולים לקנפג את זה ככה שנגיד דיסק נגמר, אתם יכולים לשלוח התראה למייל, להראות את זה במערכת, לעשות מיליון ואחד דברים על ידי שימוש וקישור של סקריפטים מסוימים לתוך מונית. File and Directory Monitoring. מונית יכול לעקוב שינויים בקבצים ובתיקיות. זה שימושי במעקב אחרי שינויים בקבצי קונפיגורציות וקבצי מידע חשובים. זה יכול להגיב אחרי שינויים
וקורפשנים של הקבצים. זה מאוד מאוד חשוב, ובעצם משלים את התמונה. אם יש לכם קבצי קונפיגורציה של תוכנות מסוימות, שמערכת נוגעת בהם הרבה, ויש סיכוי לקורפשן, אני אתן לכם דוגמה. יש נגיד קבצים או בסיס נתונים, שיש כתיבה לקבצים מסוימים שם באופן תדיר יחסית, ונגיד קורה הפסקת חשמל, ואז המערכת נופלת, ואז באותו זמן קרה כתיבה, אז זה פשוט יגרום לקורפשן. המונית יכולה לעקוב אחרי הקבצים, שוב, זה על ידי סקריפטים, על ידי קונפיגורים מסוימים, ולהתריע לבעל המערכת שקרה קורפשן פה. שירות מצוין ומעולה, שסיסטם D פשוט לא היה נותן. לדוגמה, תיאור כל פונקציונליות של מונית, המשך. אז מונית יכולה לעקוב ולבדוק מצב הרשת ופונקציונליות תקינות שלה. בנוסף זה יכול לבדוק גישה ליעד מרוחק. אפשר לקנפג מערכת ככה שהיא תתריע שיש איזושהי בעיה מבחינת נטוורק, הגעה לשרת מסוים שאתם, נגיד בחברה שלכם, אז חשוב שיגיע לאיזשהו שרת שנמצא נגיד בקלאוד כלשהו, ב-AWS כלשהו, ואז בודקים את הפינגר אליו, או כל דבר אחר, איזשהו API מסוים. זה גם בנוי במונית. Automation Actions, אפשר לבצע אוטומציות מוגדרות מראש, כאשר תנאים מסוימים מתקיימים. זה יכול להיות התחול סרוויסים, שליחת התראות או ביצוע סקריפטים מסוים. זה בכלל להעיד מי שכותב אוטומציה. אז כל זה מאחד תוכנה הנפלאה הזאת, הקטנה והכלילה הזאת, מונית. כן, אז שוב, System D ו-SysVint לא היו מסוגלים לעשות את כל הדברים האלה בבת אחת. הייעוד שלהם זה נטו ניהול סרוויסים בלבד. פה התוכנת ניהול הזאת, היא עושה גם את זה וגם את הדברים שציינתי עכשיו. מה אני עשיתי בתוכנה הזאת? קל מאוד להתקין, קונפיגורציה של תוכנה פשוטים מאוד. הוא נחשב כתוכנה קלת משקל, תוכנה גם קלה להבנה למשתמשים פשוטים. ניתן להפיק ממנה הרבה יכולות, התראות, פעולות מסוימות, בדיקות משאבים ועוד. זה כבר ציינתי פשוט, אמרתי לכם בעל פה לפני שקראתי. עכשיו, איך להתקין את המונית אג'נט? כלומר, תוכנת מונית היא באה ככה, יש server side, M מונית, זה נקרא M מונית, ומונית כאג'נט על גבי כל המכונות, שכולם אפשר לקנפג, שידברו עם אותו M מונית אחד, כלומר, ישלחו התראות מהרבה אג'נטים, ובמונית אתם תראו מה קורה בכל מיני מכונות מסביב לעולם, מכל מיני קליינטים. M מונית, השירות הזה, הוא עליו גובים את הכסף, אבל אתם לא חייבים להשתמש בו, וזה יופי בזה. אפשר גם, דרך אגב, חוץ מלהתקין את זה בצורה כלילה, אפשר גם לקנפג את זה. התוכנה כתובה גם ב-C וגם בפייתון, אז ניתן לקנפג אותה על ידי סדרת פקודות פה, עם wget, אתם מורידים אותה, פורסים את הטרבול, ואז עושים כרגיל קימפול על ידי configure, make ו-make it some. וכמובן בדביאן ואובונטו אפשר פשוט לעשות עם זה עם apt install מונית. כמובן זה דורש כמה libraries של CCL ו-build essential כמו בפייתון בדרך כלל. זהו, וזה כל ההתקנה. ב-CentOS קצת עם YAM כמובן, YAM install appel release, YAP install מונית ו-DNF install מונית בפדורה. יש אפשרות לקמפל גם source, אבל פה אני לא נותן דוגמה הזאת. אם תחפשו, אם אתם משתמשים באמת ב-Red Hat, אז כנראה אתם מבינים איך לעשות. מה החלקים החשובים של התוכנה? לתוכנה יש קובץ קונפיגורציית הראשי שאפשר להשתמש בו. אני לא ממליץ רק להשתמש בו, כי אם יש לכם הרבה סרוויסים והרבה אפשרויות שציינתי קודם, אוטומציות, מעקב אחרי קבצים וכו' וכו', לעשות את זה בקובץ אחד, לא הייתי עושה את זה ככה, כי זה קובץ הופך להיות ארוך ומסורבל. עדיף לחלק אותו. איך לחלק אותו, אני אגע בזה בהמשך. הקובץ נמצא ונקרא מונית RC, זה ככה נקרא קובץ קונפיגורציה. בדרך כלל אחרי התקנה הוא נמצא תחת ETC, כמובן קונפיגורציה, כמו כל התוכנות. נוצרת פה תיקי המונית, ובתוכו יש קוד מונית RC.
בקובץ הזה מבצעים קונפיגורציה להכל בעצם, אם אתם רוצים. רק לציין שכל התכנים שיכולים לעזור מבחינת שימוש באפליקציית, זה האתר. אני אוסיף אותו גם באפיון של הסרטון, אז אתם תוכלו להיכנס, וכל מה שאני אומר פה בעצם, אם תקפידו לקרוא שם, תמצאו דברים נפלאים ומופלאים שאפשר לעשות עם התוכלה הזו. איך הדבר עובד מבחינת מונית ומבחינת עסקית? אם קראתם וראיתם האתר שצירפתי, שתראו אותו בעצם, אתם מבינים שחברה נורווגית בעצם היא בעצם שיצרה את הדבר הזה. תוכנת מונית היא תוכנה של קוד פתוח וניתן להתקין אותה ולהריד אותה מרשת, אז אם אתם שמים על מוצר של החברה שלכם, אתם לא עוברים על איזשהו חוק. זה תוכנה היא תחת GPL, אין בה שום דבר, רק מתי שאם תשתמשו באמונית אז אתם תשלמו כסף. אבל האג'נט, בעצם האג'נט הסוכן, שבעצם מסוגל לדווח למערכת מרכזית, מבוסס ווב, הוא דרך אגב מבוסס ווב, התוכנה נקראת, והוא חינמי, התוכנה נקראת אמונית, היא הסרבר מרכזי שכל הסוכנים אמורים לשלוח אליו את כל המדידות. החברה לוקחת תשלום על שימוש באמונית, והתשלום הוא נמדד על פי כמות האג'נטים. אם יש לכם כמה עשרות אג'נטים, התשלום לא יהיה כזה גבוה. אם אתם תגיעו ל-100 ומעל אג'נטים, תאמינו לי, התשלום יהיה די גבוה. זה גם הסיבה שאני ובחברה שלי ובכמה חברות לא משתמשים בדבר הזה. אבל כן, יש להם, הסרבר נותן אפשרויות מדהימות. טוב, המשך אנחנו ניגע בסרטונים הבאים. שוב, תרשמו לי מה לא אהבתם, מה אהבתם, תגובות, אני מאוד מאוד אשמח. תודה רבה חברים, נתראה בסרטונים הבאים. ביי ביי.